משהו לחשוב עליו. אם אנחנו אומרים שלכל אדם יש את הילד הפנימי שבו שנקרא הילד שבי, ויש הרבה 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 תורות, טכניקות שעובדות על הילד שבי, מוציאות את הפגיעה בילדות ורואות את ההשלכות של החיים שלנו העכשוויים, ושם הם עובדים. עכשיו, אם אני אגיד לכם שיש לזה קשר לנומרולוגיה, אז זה יפתיע, כי אנחנו יודעים שנומרולוגיה זו שיטה של אבחון, ייעוץ, פוטנציאל, אבל לאו דווקא טיפולי. ו... אבל מה שאנחנו עשינו, אנחנו לקחנו את הנומרולוגיה, ובמחקר שארך 13 שנה, הצלחנו להוציא את הכלים שלוקחים אותנו אל הגלגול הקודם, מוצאים את הפגיעה שהייתה שמה, ואז אנחנו מנתחים את הקשר של הפגיעה לגלגול שלנו עכשיו. עכשיו, בוודאי שיש קשר, כי אנחנו יודעים שכל אדם שבא לפה, בא לתקן משהו מקולקל שלא הצליח בגלגול הקודם, אנחנו קוראים לזה גם הטבע המקולקל. עכשיו, אז מה עשינו? חקרנו את הגלגול שעבר, הוצאנו את המידע על הטבע המקולקל, והתחלנו לחפש אותו דווקא בילדות. למה בילדות? כי בילדות אנחנו רואים את הסימנים ברמה הרבה יותר פחותה, אבל הסימנים והטעימות של הגלגול הקודם. למה? כי המסלול של החיים שלנו עובר ככה שקודם כל אנחנו נולדים, יש לנו את הילדות, ובילדות אנחנו אמורים לראות דרך האנשים הכי קרובים אלינו, שזה ההורים שלנו, המורים, בדרך כלל זה ההורים כי הם האנשים הכי קרובים, משהו שמזכיר לי את הגלגול שעבר, ודרך התובנות שאני אומר לעצמי, אני את זה לא לוקח איתי, כי את זה אני לא אוהב מה שעושים לי, אני בעצם עושה את המהלך שנקרא התהפכות. התהפכות זה השלב שלפני התיקון, ההבנה שמשהו פה לא בסדר, משהו לא עובד לי, ואני צריך להתהפך. אני חייבת להגיד שלא כל אדם עושה התהפכות, יש אנשים שחיים חיים שלמים ולא עושים התהפכות. אבל יש אנשים שפתאום ברגע מסוים, ברגע של חולשה, ברגע של הערה, מקבלים את התובנה, ואז הם מבינים שמשהו כאן לא בסדר, משהו פה לא עובד עם הטבע המקולקל שלי, ואני חייב לעשות את השינוי. אז, אבל מה שיפה פה זה שאנחנו דרך המספרים וכלים קבליים, זה לא רק מספרים, אנחנו עובדים באסטרונומיה, אנחנו עובדים בכלים קבליים, אנחנו יודעים להוציא את התובנות, לראות בקלות את הילד הפנימי שבי, בלי הרבה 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 תהליכים, אנחנו רואים את זה מיד, זה בא לנו בצורה הכי קלה, ואז אנחנו בודקים את הקשר עם ההורים. מה זאת אומרת? אנחנו יודעים שאנחנו בחרנו את ההורים שלנו, אנחנו יודעים שזאת בחירת הנשמה, והשאלה למה, מה יש לי בהורים שלי שייתן לי, יעזור לי לעשות את התיקון שלי פה בגלגול. זאת אומרת שכשאני אהיה בוגר, אני אגיד לעצמי את זה אני אקח, אבל את זה אני לא לוקח, כי זה לא טוב לי. ופה זה השלב של הטרום תיקון, השלב שהבן אדם מבין שמשהו פה צריך להשתנות. עכשיו, זה בעצם הקורס שנקרא 10 דלתות לחוכמה, זה קורס ככה אני חושבת, קורס חובה לכל מטפל, כי הוא מראה לכם את הנקודות שאיתם אתם צריכים לעבוד, כי להתחיל את הטיפול שלי בנקודת התחלה של הגלגול הזה, לא ייתן לי כלום, כי אני לא מבינה למה הגעתי לפה. תראו, אנחנו לוקחים איתנו מחלות, אנחנו לוקחים איתנו פגעי גוף, אנחנו לא סתם נולדים עם כל מיני דברים בגוף, בנשמה, אנחנו רואים את זה כמו מפה, והמפה הזאת זה מה שלומדים ב10 דלתות לחוכמה,
זה הקורס שאנחנו התחלנו איתו במרץ, ועכשיו אנחנו הולכים לפתוח מחזור חדש בפברואר. אני הולכת פה לשתף בתגובה הראשונה את הקישור, כולכם מוזמנים, זה קורס ממש חובה לכל מטפל. אז יאללה, נתראה.